טוב, אז אני עם הטלפון פה, מספר לכם סיפור חדש, נושא הוא ישראל יאנה. בואו ונראה. כל המוצרים שאתם רואים פה נוצרו בין השנים 1950-1975, משהו כזה בערך, פחות או יותר. התחום הזה עכשיו נקרא שם חדש, קוראים לו ישראל יאנה. בואו ונעיף מבט על מקצת מהדברים, הבאתי פה תמצית של מה שיש לי באוסף. יש לי אלפי פריטים. ופה יש לי מכל נושא מספר פריטים קטן, לא הכי טוב במיוחד, אבל שמייצג את התחום שיש לי באוסף. בואו ונתחיל מהקדים הישראלים. הקד הגדול הכחול הוא שבית היוצר, פשוט. את זה עשה הזז, בית המתוחכם, רות הידיות שלו, קד החרב. זה נעשה עד פארק רמיק סטודיו, צייר ישב וצייר את זה. פעם לא היה פרחים בארץ, לפחות שהקד היה מצויר עם פרחים. זה עשה אומן בשם הליבני. על כל כוס ישנו סיפור. פה רואים את רבקה, נותנת מים לאלעזר. שנייה אחת, אני סובב. הוא בת צמא. פה תראו זוג רוקדים, יקודי עם ישראליים. קד יפה, קווים נקיים. עשתה את זה חברת קרמוס. זה נמכר על ידי חברת ויצו, ראיתם מאחורנית. הרבה מהמוצרים שאתם רואים פה גם כן נמכרו על ידי חברת מסקית, וגם כן מסקית, רות דיין, שכרה אנשים שיעשו עבודות מסוימות עבורה ומכרו דרך החנויות שלהם. את זה עשתה חברה בשם אייל. קד עם שתי לשונות, קד מאוד מעניין. אחרת אלה נעשו עדי נאמן. ישנה סדרה שלמה של חיות שהם עשו. את זה ואת זה עשתה חיית גופר. זה כנראה אולי יותר יקר מאשר גדי אמיתי. וזה כוס של נאמן. נראה אירופאי, צרפתי, אבל זה לא. זה נאמן. מה עוד? את זה עשה כהנה. ואת זה עשו ברוך חייל. ונמשיך הלאה. זה הקדים שישנם פה. עוד דבר אחד שאפשר להסתכל עליו, זה הדבר הזה, הבית מנורה, שעשה את זה גם כן עזר, זורים פה את הצבעים של הנגב. ואפשר לדמיין כל מיני דמויות בתוך הקד הזה, שהוא קד מאוד מאוד יפה, לא קד, זה בית מנורה, מחזיק מנורה. עכשיו בואו נתחיל במוצרים האלו. המוצרים האלו מוצרי מתכת, שיוצרו בעיקר לתיירים שבאו לבקר בארץ, הושקע בהם הרבה עבודה. ולכן גם זה היה מיועד לתיירים. בואו ונראו מה שיש לי כאן. יש פה חנוכיות, חנוכיות שהיו בעיקר עם סמנים של ירושלים, של מכבים מנצחים, פה זה יותר מודרני, עם סמל דוד של ישראל, מגן דוד. פה זה עם מכבי, עם חרב. היום כבר לא עושים את זה עם חרבות, אבל לאספנים זה יפה שיש. פה רואים גם איזשהו משהו מודרני. חברת תמר עשתה את זה, גדול, מודרני. הרקע המאחורנית הוא לא עושה לנותן איזה הצדקה, אבל זה דבר מאוד יפה. פה רואים מחזק לעת, פותחן למכתבים. וישנו פה סיפור מאחורנית, בואו נסתכל בלי הרקע. רואים פה את האישה עם קד המים, רואים פה את הגמל. את העיר מאחורנית, ירק, עצים, סיפור שלהם. פה רואים תאריכון, יש פה חייל ישראלי, ויש פה חייל ישראלית. זה למעשה היה ההייטק של התעשייה, הדיוק בעבודה. רואים פה גם כן מפה של ישראל, וכתוב שם ישראל גם כן. הדיוק הזה שבעבודה היה כמו ההייטק בתעשיית המתכת. פה חברת חן עשתה את זה גם כן. ככה, תסתכלו, תתרשמו. זה קופסה, למי שיש עודף כסף, שם אותו פה. נעשו בארץ גם חיות לנוי, גם לתיירות, בשום קשר לישראל. עוד חנוכיה של יונה. מחזיקי מפות. ופה זה כבר לפסח.
בואו נסתכל על זה. זה נעשה עבודת פרך עם פטיש, כנראה שהיה איזשהו תכנון מסוים לפני כן, שלפיו העובד דפק ועשה את המוצר הזה, ולקח לו ימים שלמים לגמור דבר כזה. יותר מאוחר, עברו לדברים כאלו, יותר קל לבצע את זה, היה אומן שעשה את הידיות, לכל ידית יש סיפור משלו, יציאת בני ישראל מצרים, פה אתם רואים את משה, פה עוד סיפור של עבודה הפרך בדבר הזה, וגם פה יש סיפור אחר של יציאת מצרים, ופה זה הצלחת שהיא צלחת מוזיאונית. אז דבר כזה יותר מהר ופחות יקר לעשות מאשר הדבר הזה בריקוע, אבל בכל זאת יש בזה המון עבודה וזה מאוד יקר לייצר דבר כזה, ולכן המוצרים האלו לא המשיכו לייצר אותם אחרי השנים האלו, כי זה פשוט עלה הרבה מאוד כסף. המוצר הזה של פלבל, תראו כמה שהוא יפה, הזורעים בדמעה ברינה יקצור, פריט גדול, נדיר ויפה. אם נמשיך ונסתכל פה, ניתן לראות מאפרה. הכוס זה מחזיק הסיגריות, וזה הזורע, עובד פרך עם הסוס שלו, חורשים את המדינה החדשה, וזה למתנה היה מאוד יפה בזמנו, כשישנו. פה היה גם דימויים כאן, כמו ארט דקו מגרמניה, גם נמצא בארץ. זה גם פותחן למכתבים, ש... יש מכונית רקע של עיר, אולי איזה יפו, רואים איפה בניינים פה, ולפנים זה הים. פה זה מחזיק פירות, מאוד יפה. פה זה רקדניות, רואים אותם. כולם בארץ עוקדים ומחייכים. גם פה הם עובדות הרקדים, הסתכלו מאוד, יש להם בגד מאוד יפה. החבר שלי, בני לוטנברג, היה בין אלו שתכנו את המוצרים האלו, אומן ששכרו אותו חברות שונות לתכנן קו מוצרים, ואתם גם תראו אותו בעתיד בסדרה שלי כאן של הוידאו. פה רואים תימני ורקדן אחר, עבדו כל היום, הגיע הלילה, רוצים לרקוד קצת וליהנות מהחיים, ופה הם עושים את זה בכיף. אלו קדים שגם כן יצרה אותם חברת פלבל, את זה עשתה חברת אופנהיים, אם אני לא טועה, זה עשתה את זה חברת פלבל ברמה מאוד גבוהה, עבודת פרך, עבודת יד. את זה תראו לכם, מישהו לקח חתיכת מתכת ובפטיש הוא עשה את זה, שזה יראה בצורה כזאת. מי יודע, אולי שבוע עבודה. זה גם כן מוטיף הכותל, הכותל מחר במתנות. סבריס לפנים, מפה של הארץ ברקע, באר מים, תמר, שזה למעשה פותחן מכתבים. וגם כמקום פה למכתבים לשים אותם. פעם לא היו אימיילים, היום יש אימיילים, איזה בעיה, קצת לקרוא מסגרות כאלו. ונעבור לפה. מה שקרה, הגיעו לארץ עולים חדשים, זה היה התעשייה שהביאו המומחים מאירופה, בעיקר. הם פתחו מפעלים, הממשלה עודדה אותם, זה יצא לייצוא, נעשו חברות למוצרים האלו, והמוצרים האלו נשלחו לכל העולם לפי הזמנה של קטלוגים. זה מה שקראו לזה פעם ישראליאנה, והספנים לפעמים רבים על דברים כאלו, כי קשה מאוד להשיג אותם, הכל כבר נמכר, הכל כבר או נזרק או שנחטף על ידי הספנים שרוצים לשמר את העתיד הזה. יצא גם ספר על ידי מוזיאון ארץ ישראל, קראו לו ארץ חפץ, כתבה אותו נורית כנען כדר. בכריכה יש פה את הצלחת שגם לי יש אותה, יש הרבה צלחות כאלו של רקדנים, פשוט אין כאן מקום. ובספר יש תקצורת של המוצרים, בעיקר במתכת, שנעשו בארץ, הנה הקדים, שדברנו עליהם, מוצרי תלייה, את כל אלו יש לי באוסף, חנוכיות. בעיקר דברי מתכת. בשולחן הזה שמתי מספר בובות.
עם מספר חברות. האישה שהשפיעה הכי הרבה על הבובות הייתה אדית סמואל. סליחה. זה למשל עבודה שלה. ראו את הדיוק פה עם הסוודר, עם הכובע, עם הבאה. אם נמשיך ונסתכל, ישנם פה של פרנק מייזלר, זוג ערבים. הוא עשה את זה שונה מאחרים, הוא עשה את זה מעץ ובד, עם הבאות, אמא עם תינוק, אבא עם נרגילה. פה אנחנו רואים גם כן פוליטיקאים ישראלים, משה דיין בצד שמאל, בולדלה באמצע ובן גוריון בצד ימין. פה אנחנו רואים בובות אחרות, את זה גם עשתה אדית סמואל, את זה עשה המשקם. פה רואים ערבייה עם סל על הראש שומרת על איזון. פה רואים קלה תימנייה מתופפת, מחכה לנישואים שלה. פה רואים עולים חדשים מרוסיה אוספים תפוזים, אבא והבן הצעיר שלו פה. ופה רואים גם חרוצים צעירים גם כן, ילדה פה שם, מתופף. ופה ישנה הורגת חמודה, יש אותה בכמה צבעים של בגדים, מאוד מעניינת, מאוד יפה. התעשייה העסיקה אלפי עובדים והייתה הגאווה של הפוליטיקאים כשבאו אורחים מישראל, הם קיבלו מתנות בארץ מהייצור הישראלי. בואו ונסתכל כאן. מה שלמעשה הלהיב אותי הכי הרבה בנושא הזה, והתחלתי עם הצלחת הזאת למעשה, היא כל כך משכה את ליבי, צלחת בלי שם של אומן, שיוצרה באיזושהי ידי איזושהי חברה. יכול להיות שזה היה בסדרה, אבל אני מתאר לעצמי שכל בגד של אישה היה בצבע אחר, והרקע אולי היה שונה. ויכול להיות שזה היחיד גם כן שנשאר בכל העולם ואין כמוהו עוד אחד, ולכן היה חשוב לשמר את זה ולנסוע בכל הארץ ולקרוא כל מה שיש בתחום הזה. בצלאל גם כן יצרו מוצרים מעצי זית, כל מיני קופסאות תיירים מתחילת 1900 ומעלה, כל מיני נושאים של גמלים, של הכותל, ברקע רואים את המסגד, הר הבית, במדבר, זה נראה כמו מצרים שם, מצד שמאל, אבל כתוב ג'רוזלם, והוא כתוב מזכרת מארץ ישראל, את זה לקחו התיירים לחוץ לארץ. לפעמים דברים כאלה מוציא בשווקים באנגליה, האנגלים ששלטו בארץ, לקחו מזכרות הביתה, וזה הגיע לשווקים שם. גם התיירים האמריקאים שהגיעו לארץ קנו מוצרים כאלו, וכשהם הלכו לעולמם זה הגיע לשווקים באמריקה, ולאף אחד אין מושג מה זה, או שזה נזרק פשוט מאוד, כי פשוט לא מעריכים את זה. אלו מחזקי ספרים, רואים פה, זה לילדה קטנה, כיפה אדומה, זה רק דנית חמודה, זה כמובן סברס, זה כמובן מפה של ישראל, המפה פעם הייתה קטנה ולא גדולה, זה עוד מפה של ישראל קצת שונה, וזה אחד שמנקה את האדמה. וגם מוצרים קצת מוזרים שנעשו בארץ, כמו למשל מחזיק פירות או משהו קטן שכזה עם חמור שסוחב אותו מקדימה. היה גם מוצר עם אייל כזה, שמים בפנים סוכריה קטנה, וגם כן מחזיק בדלי של סיגריות, מאפרה מתוחכמת עם סוסים. זה היה גם כן קופסה לשים בתוכה דברים שונים. זה החלוץ הצעיר עם כובע אדום, יצא החוצה, חופר באדמה, נוטע משהו יפה. זה דמות הקיבוץ, דמות פסטורלית, שלווה, עתיד יפה, רקע כחול ולא רקע לבן או ירוק, רקע לא של אדמה ולא של שמיים, הכל כחול מסביב, מעניין.
היו גם מוצרי ריקועים, שהיו גם ריקועים שצבעו אותם ואחרי זה זה הוכנס לתנור, זה נתלה על הקיר גם כן, זה מוכר הבטיח אולי, אולי לא, יש הבנות אני רואה. פה זה נוף של יפו או של ירושלים, זה סרוליקה מפורסם, כתוב ישראל מאחורנית, זה נוף של שוק, זה גם נמכר במסקית, גם כן דברים כאלו, פייסוף, קופסה גם כן של סוכריות, כמו שאתם רואים פה, גמל, ערבי, תמרים, באר מים. ופה דבר מאוד מוזר שראיתי, גלובוס של העולם, ובעולם נמצא רק ישראל. פה עושים גם פרחים של נוי, וזה גם כן משהו מיוחד, זה נמכר במספר סגנונות, סגנון אחד זה עם אבטיח, להגשה, ויש פה תמונה שמודבקת, כבר נזרים יותר מודרניים, אצלנו בצבע, בשנות ה-70, חתכו את זה וזה הודבק לפה. זה צלחת פסיפס, יצרה על ידי חברת פל, בואו נראה את זה. חברת PM, סליחה. זאת היא אישה, מוציאה את הדגים מהרשת. אלו הם פעמונים, צ'אצ'קס, מה שקונים בשטחים. יש לי כזה אוסף גם כן. וזה הדבר הכי מעניין. זה פסל של חסיד, עבודה שלי, בגיל 12 וחצי. טוב. זה כל הישראליאנה שיש לי להראות לכם היום. אני פה ביפו, רוצה לאחל לכולכם יום טוב, מקווה שמצאתם איזה עניין, תעזרו לפתוח כאן מוזיאון בארץ לשמר את הדברים האלו. יש לי אלפי פריטים כאלו, אלפי בובות, לא אלף בובות, אולי 1,200 משהו כזה, 300 צלחות פסח שונים, 1,000 קדים ממתכת, 1,500 קדימי קרמיקה. טוב, זה מה שיש להראות לכם עכשיו. חשוב שחלק מהאוסף שיש לי יצג באיזשהו מקום מכובד ומסודר לדורות הבאים. יום טוב בינתיים מיפו, וחברכם אבינועם. ביי.